שלום, אורות הקודש, ב' עמוד שין ג' התנוצצות הקודש בעולם. זה הפרק האחרון של הסדר הראשון, שהנושא שלו הוא הקודש הכללי, האצלי. בהתחלה הגדרה מה זה הקודש, ולאט לאט התגלות הקודש בעולם, באדם, בכלל. אורות הקודש שמתנוצצים באיזו נקודה צריכים אנו תמיד להעריך את ערכם של אותם אורות, איך הם מתפשטים בגניזה בכל המרחב. הקודש הכללי הוא נמצא בכל. הקודש הכללי הוא היש, הוא החיים, הוא הקיום של כל דבר. אבל זה בגניזה, והולכים בשבילים נסתרים וזרמים חבויים עד שבאים להתגלות באותה הנקודה המהירה. כלומר, הקודש נמצא בכל, אבל הוא לא מתגלה בכל. מתפשט, מתפשט, עד שמתגלה. קדושת האדם שבישראל. עכשיו הוא ידון בשלושת הקדושות. האדם, המקום והזמן. ראשי תיבות, אשן. עולם, שנה, נפש. מובא בספר הכוזרי בשם ספר יצירה. עולם, שנה, נפש. קודם האדם, קדושת האדם של ישראל, ממלכת כהנים וכהן קדוש, ואתה קדוש, שמך קדוש וקדושים, אוכל ומלוך הסלע, הרי היא חבויה בכל האדם הכללי. הקדושה של עם ישראל היא התמצית, היא הלב, גם בספר אורות. שלושה מרכזים הם, התורה היא מרכז כל הדתות, עם ישראל מרכז כל העמים, ארץ ישראל מרכז כל הארצות. שם גם שלושה מרכזים. שם הוא לא מזכיר קדושת הזמן, אלא קדושת האומה, קדושת המקום וקדושת התורה. בסדר. היא חבויה בכל האדם הכללי, באנושיות כולה, בעומק הגניזה. היא הולכת וזורמת על ידי כמה דרכים עמוקים, סבוכים וגנוזים, עד שבאים לידי הגילוי של הרע בנשמת ישראל. אדם, נוח, קין, הבל, שד, נוח, דור המבול, דור אברהם אבינו, ולא יסב, ולא ישמעאל. היסטוריה מסובכת מאוד, עד שמגיעים בספר שמות לנשמת ישראל. אבל זה גנוז בכל המין האנושי. הרי דיברנו קודם,
על התפשטות אור הקודש באדם, האדם הכללי. ובפרק י' צדיתת, ראוי הוא שכל תוכן שקדושה ילקר בראשית השגתו מכללות האדם. אל האדם חטא, אז כבר לא רואים. אבל אנשים גדולים כמו רב קוק, הם רואים את הקדושה החבויה באדם. עדיין רואים. קדושת המקום, מלאה כל העולם. מלא כל העולם כבודו. כל כדור הארץ, כל הגלקסיות. אבל חבויה היא ועלומה. והולכים שטבי הקודש המסתתרים ושואפים אל מקום התגלותם, עד שבאים לידי גילוי בארץ ישראל. לא מיד, ידעו, לא ידעו, סיפור ארוך, עד שהגענו לארץ ישראל, ראש אפרות תבל, ומשם לנקודת הקודש בית המקדש. גם כתוב במשנה, עשרה קדושות בארץ ישראל, יותר, יותר, יותר. ואין השתייה, שזה השיא של בית המקדש. מציון מכלל יופי, אלוהים הופיע. אז הקדושה של ירושלים היא תמצית קדושת ארץ ישראל. כמו שאומר רבינו, הרב ציודה, ארץ ישראל מקודשת, ירושלים מקודשת מכל ארץ ישראל, מם היתרון יותר ומם המקור מתוך קדושת ארץ ישראל. ככל שיהיה קדושה בארץ ישראל, יהיה יותר קדושה בירושלים ויותר קדושה במקום המקדש, ונבנה בית המקדש. אי אפשר לבנות בית המקדש בדליגה כשכל העם חוטא. לא, זה התמצית. קדושת הזמן מתפשטת היא על כל אורך הזמן. ברוך השם יום יום. נכון, הלל הזקן. כל יום ראה דבר יפה בשוק, קנה, ברוך השם יום יום. ואכל. שמאי, לא. קנה דבר יפה, שמר. דבר יותר יפה, אכל את הקודם. אכל את הדבר, אז הוא אוכל כל יום לכבוד שבת. אבל הלל הזקן מידה אחרת הייתה בו. ברוך השם יום יום. כל יום יש לו קצת מקדושת השבת. יום ראשון בשבת, שני בשבת, שישי בשבת, רביעי בשבת. מהר"ל, קובייה, שש פאות, ומרכז הקובייה, זה השבת. כל הפאות מחזיקות, כי יש מרכז הקובייה. הולכים קווי אורי הקודש ונמשכים בצורה מסותרת עד שבאים לידי הבא וגילו בזמנים מקודשים. כל החגים לקדושת השבת תחילה למקחי קודש. השבת הוא לב כל החגים. לכן אתה אומר בקידוש זכר למס, זכר זכר למעשה בראשית. איך כל החגים הם זכר למעשה בראשית? זכר ליציאת מצרים, זכר למעשה בראשית. זכר בראשית זה קשור לשבת. בתור קדושה מקורית. הקדושה של השבת היא המקור, המעיין, והיא מתפצלת בחגים. בקדושת השבת, בתוך קדושה מקורית שהיא משפט קדושה על העולם ועל ישראל ובקדושת הימים הטובים. זה מודגש, כי זה הנושא פה. קדושת הזמן, תמצית הזמן, ספר הכוזרי לב הזמן, בתור מקבלי שאיפת הקודש על ידי ישראל דקדשינהו לזמנים. כלומר, עם ישראל שהוא מרכז ההוויה, הוא גם מקדש את הזמנים שהם מרכזי הזמן. וניתן לך משל, דוגמה, הארת הנשמה שבחושים. עין רואה ואוזן שומעת,
שלא ממקורם הפרטי הם לוקחים את אורם. העין היא לא עצמאית, היא רואה בזכות הנשמה, האוזן שומעת בזכות הנשמה. איפה אתה רואה? בראש. איפה אתה שומע? בראש, אתה לא שומע באוזן. אם מנתקים את העצב, אדם לא רואה כלום, לא שומע כלום. אבל בשעין תקינה. אלא אותה הרת החיים השוטפת מאור הנשמה, נשמת כל חי, נשמת חיים, לחיות את הגבייה כולה, מקנה איכות חיים של ראייה ושמיעה. אבל הנשמה היא ממלאה את כל הגוף. מסכת ברכות דף יוד. מה הנשמה ממלאה את כל הגוף, אף הקדוש ברוך הוא ממלא את כל העולם? הנשמה היא ממלאה את כל הגוף. אבל ברור שהנשמה מתגלה יותר בעין מאשר ברגל. עין זה יותר מופלא מרגל. אוזן יותר מופלא מיד. מקנה איכות חיים של ראייה ושמיעה, שעל ידי התפרצות הכוח של הנשמה בבואו עד הנקודה יותר מוכשרת לגילויו, הכנת המקבלים, אותו חשמל רץ בכל החוטים, אבל אתה יכול לדמות החשמל שבפלורסנט לחשמל שיש במחשב, זה פי מיליון יותר מחוכם, אבל זה אותו חשמל. אלא פה יש כתובת. בבואו עד הנקודה יותר מוכשרת לגילויו, יוצא הוא. מי הוא יוצא? האור של הנשמה אל הפועל בתור ים בעין ושמיע באוזן. אז עם ישראל הוא כמו אינו של עולם, וארץ ישראל אוזנו של עולם, והשבת עוד משהו מופלא. וכיוצא בו בכל המון הגילויים שבעולם, באורחות ההיסטוריה. גם ההיסטוריה, כל ההיסטוריה זה דחיפה אלוקית, אבל לא רואים. יש סדר, יש טוב ובואו וחושך ורצח וכסל. חכה. ולפעמים איזה אירוע היסטורי אדיר, וזה נולד אברהם אבינו ונולד נוער ומתן תורה וקריאת ים סוף. עכשיו יש אלוהים. לא נכון, תמיד יש אלוהים, רק פה זה בולט, זה פורץ, אבל זה תמיד נמצא. כיוצא בו בכל המון הגילויים שבעולם, באורחות ההיסטוריה, בין המתגלות בצורה טבעית, בין באורחות פלאים, נס נגלה, נס נסתר, כל הבא בזמן מיוחד. הנה, קרה משהו, קום מדינת ישראל, או זה משהו, ומתן תורה, והמשנה, והגמרא, ואליהו הנביא, ושמואל הנביא. איננו קים התרכזות של גילוי, למון כוחות שהיו כבר עצורים בגניזה ונתעכבה פעולתם עד השעה המוכשרת לבעתם. חמישה דברים נבראו לפני בריאת העולם, ואחד מהם משיח. נו, שיבוא כבר. לא, לא, לא מוכן. העולם לא מוכן. כשמוכן הוא יבוא. אבל הוא בא מתוך אלפי שנים. בתשעה באב נולד המשיח, אז שיבוא. לבוא, עוד לא מוכן העולם. אבל כשיבוא משיח, זה לא יהיה כזה קפיצה ודילוג. לא, זה יהיה פרי של כל מה שהיה אלפי שנים. עמל, גדול, עבודה. אבל זה תמיד היה. רוחו של משיח הוא נושב.
ורוח אלוקים מרחבת על פני המים. אומר הזוהר תיקון למד, תיקון הזוהר תיקון למד, זדה רוחה דמלכה משיכה, מרחב על פני המים, מרחב, מרחב, בסוף יוצא, ובספר אורות. הקדוש ברוך הוא ומשיח נמצאים בכאן ציפור. יש כאן ציפור ויש ביצה, והאם רובצת על הביצים וכלום, כלום, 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 ופתאום הביצה מתבקעת ויוצא אברוח שלם מושלם, נס פתאומי, מביצה אברוח. לא נכון, האפרוח התרקם, כל הזמן מתרקם, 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 וכשהוא מוכן הוא יוצא. אבל אתה לא יודע מה שקורה בתוך הביצה. אז נדמה לך ששם ביצה ויהיה ביצה, נס, אפרוח. אם היו פותרים את הביצה שבוע, שבועים לפני כן, אפשר לעשות, לאכול בביצה. איפה יש שם אפרוח? זה מתרקם. אז בהיסטוריה הדברים מתרקמים, מתרקמים, וכשהם מוכנים הם יוצאים, אבל הם יוצאים בזכות כל מה שהיה לפני כן, לא פתאום דילוגי. אבל בשביל הקדוש ברוך הוא יכול לעשות פתאום דילוגי, יכול לעשות כל מה שהוא רוצה, אבל ההיסטוריה היא סיכומית. כל רגע של ההיסטוריה הוא סיכום של כל הרגעים שהיו עד כה. קוראים לזה אצל המתמטיקאי חשבון אינטגרלי. חשבון אינטגרלי זה סיכום כל מה שיש, והסיכום הולך ועולה ועולה ועולה. כן? עוד פעם? לגבי היסטוריה, למה כתוב עם תת ועל? לא יודע. אולי הוא לא רוצה לכתוב סתם שם השם, יודקה, חומרה, חומרה. באגרות הוא אומר, יש חומרה לכתוב יוד עם מקף ה. אבל לא חייב. אני לא חייב לכתוב אמבטיה עם מקף גרמניה. מה? עם תף, עם תת. בעברית זה עם זה, מה? נמתח בימי, אבל אתה חושב אותה בדרך כלל הרב. כן, לפעמים ככה, זה נמתח. אתה חושב אותה בסתם. היסטריה. איך היה אומר? היסטוריה, היסטריה. החידוש הוא בשם. עכשיו אתה קורא את זה בשם. אבל זה תמיד היה. אבל לא על זה שם. כי זה היה מובלע. בהתגלות, בביטוי ובפרסום, אבל עצמיות לא נתחדשה. מעת היותה שם אני, תמיד ריבונו של עולם נמצא שם. למען ציון לא יחשה, למען ירושלים לא ישקוט, עד כי יצא כנגד צדקה. הוא יצא, הוא נמצא, זה אורו של משיח וישועתה כלפי דבר. אבל הוא היה בפנים, ברור גויים צדקך, כתוב צדקתך, זה צדקך, נכון, טעות דפוס. בכל מלאכים כבודך, וקורא לך שם חדש אשר בי השם יקוונו. זה תמיד היה, השם הוא חדש, הגילוי הוא חדש. אפילו מביא רב ציודה בשם פירוש הגרל, תיקוני על ספרה דיסים אותה, שהמשיח, לא זוכר, נקרא ברנפלה, שנאמר כי חרם השאל מתי אבוא ברנפלה, מי זה ברנפלה, המשיח, אתה קורא לו ברנפלה, כתוב יקים את סוכת דוד הנופלת. משיח קם נופל, קם נופל, קם, כי זה עוד לא מוכן. כשזה מוכן יוצא. עד כאן בחסדי השם, הסדר הראשון שלנו. ועכשיו עולם הקודש,
והחול. עד עכשיו דיברנו בקודש, בקודש, בקודש. עכשיו היחס בין הקודש והחול, עוד 13 פרקים. 13 פרקים הקודש הכללי והעצמי, עכשיו 13 פרקים עולם הקודש והחול, סך הכל 26 פרקים, שם כפיו, שם י' ג'. אמיתיות הקודש וצורכו. הקודש זה דבר אמיתי, ולא בשירה רפויה מרחבת בחיים, כי אנשים רציניים, רציונליים, אומרים יאללה יאללה, מה אתה עושה? בנינו היקר לומד בישיבה, אתה מספיק מספיק מספיק, הגיע הזמן שתעשה דבר אמיתי. מה אתה לומד? יבמות. נו באמת, באמת. זה בסדר, שנה, שנה, שנתיים, זה דבר. הדבר אמיתי. מה דבר אמיתי? ביטחון זה דבר אמיתי. קצין זה דבר אמיתי. כלכלה זה דבר אמיתי. פרנסה, עבודה, כלכלת המדינה, זה דבר אמיתי. גם דברים, רופא זה אמיתי, גם עובד סוציאלי זה אמיתי. זה לא אמיתי. זה הזיות. זה דמיונות. בסדר, בסדר. מוזיאון. מוזיאון עתיקות. אפשר לבקר. אני לא נגד. אבל זה לא אמיתי. הקודש. ללמוד תורה. בציצית. מה יוצא לך מזה? בתפילין. בקוביות שלך. יאללה נו. הגיע הזמן להיות רציני. אמיתי. טוב, בגלות, בגלות, מה יכולנו לעשות כבר? זה, אני מוזן, אני מפסיק לדבר כי עוד מעט כולם ישתכנו. זה בגלות, בסדר, דמיונות, דברים. אמיתי. ילד קטן משחק, יושב לו על קרטון, עושה רררררר, הוא נסע כבאית, נהג כבאית. זה לא אמיתי. בסדר, אבל הוא קטן. גדול, צריך להיות רציני, נכון. וכמובן, אמיתיות הקודש וצורכו. אין צורך בקודש. אפשר לחיות בלי זה. אתה רוצה את הסים. אבל לא, לא, לא נצרח. אני לא צריך את זה. כמו שאמר לפלס, מתמטיקאי, פילוסוף, צרפתי, לזוכר למי, אלוהים, אני לא זקוק להשערה הזאת. אני יכול להסביר את כל המדע, בלי אלוהים. הנה, 2 + 2 = 4, כן, פיזיקה, כימיה. לומדים את הספר, לא צריך. לא צריך אלוהים, לא צריך קודש, לא צריך. אתה רוצה להוסיף, תוסיף, אבל לא צריך. כמובן, כיוון שזה לא אמיתי, לא צריך. אם זה אמיתי, צריך. אם זה לא אמיתי, לא צריך. תוספת. תוספת. אם רוצים. לא נצרח, לא נצרח. לא נצרח ל... לצבוע את הקיר בלבן, אפשר לצבוע בכחול וירוק. בשני סעיפים ראשיים צריכים אנו להיות עסוקים בחקירת הקודש. אנחנו צריכים להסביר שני דברים, האמיתיות והצורך. שני סעיפים ראשיים, עוד 1,000 דברים על הקודש, אבל זה הראש, האמיתיות והצורך. צריכים אנו להיות עסוקים בחקירת הקודש. ביסוד הספרות שלה והתגלותה בהמון הרחב. הספרות שלה זה בשביל יחידים לחקור מה זה הקודש. דוגמה של ספרות, אורות הקודש. זה ספרות עליונה, לא ספרות בעיתון, ספרות עליונה, ספרות הקודש, אורות הקודש.
זה בשביל יחידי יחידים. והתגלות היה דבר חכם. צריך גם לדעת להסביר בשביל ההמון. שני דברים צריך לדעת להסביר. שתיים, ארבע, כן. לדעת להסביר לספרות הקודש, ומתוך כך לתרגם ספרות הקודש להמון. התגלותה בהמון הרחב. צריך לכתוב ספרות עליונה כמו אורות הקודש, וספרות שמתאימה להמון הרחב, שיבין. ובהתעלותה, אם כן, חקירת הקודש בשביל הספרות שלה, צריך ספרות ליחידי יחידים וספרות להמון. התגלותה של הספרות בהמון הרחב, והתעלותה והתעלותה בהכרתם של בעלי הכישרון ואנשי הרוח. צריך ספרות מתגלה וספרות מתעלה. ספרות מתגלה להמון הרחב, ספרות מתעלה ליחידי יחידים, בעלי כישרון ואנשי הרוח. כישרון רוחני קדושתי. זהו, שני הדברים האלה, בספרות מתגלה וספרות מתעלה. מעניין, כן. הסעיפים זה לא בהמשך? מה? הסעיפים שהעיקריים, הראשיים. זה האמיתיות והצורך, שיש בה כותרת, וזה יופיע בסעיף הבא. הסעיף האחד שצריך להסביר, הוא מעניין אמיתיות התוכן של הקודש בביאור זוהר אמיתתו ובירור ודאותו. הקודש הוא ודאי, הקודש הוא אמיתי, הקודש הוא מבורר. זה לא הזיות וחזיונות ודמיונות, זה אמיתי. זה יותר אמיתי מכל דבר. יש בפרק, בחלק א' בשורות הקודש, מדרגות בוודאיות. ספר גוזרי, הכסחל הוא לא כל כך ודאי, המדע לא כל כך ודאי. זה ודאי, זה אמיתי. השם אלוקים, אמת. רמב״ם, הלכות יסודי התורה, פרק א', בהתחלה. יסוד היסודות ועמוד החוכמה, לדע שיש המצוי ראשון וכולו, והממציא את כל הנמצאים וכל הנמצאים ואין הנמצאים למיטת הימצאו. ואם יעלה על הדעת שהוא לא נמצא, אם כל נמצא יכול להימצא, אבל אם יעלה על הדעת שכל הנמצאים לא נמצאים, הוא יכול להימצא. שהם צריכים לו ולסר אותם, לכן השם אלוקים אמת. הם לא כל כך אמת. למה לא כל כך אמת? כי הם תלויים בו. אז זה לא כל כך אמת. כרגע יש. אבל יכול להיות, היה יכול להיות שלא יהיו. אתה נולדת ברוך השם. היה יכול להיות שלא תיוולד. אף אחד לא יחד את ההורים שלך להתחתן. יוכלו להתחתן כל אחד עם מישהו אחר והיית מישהו אחר. זה מפחיד. אתה אפשרי המציאות. רק ריבונו של עולם הוא הכרחי המציאות. וגם הקודש הוא הכרחי מציאות. לא כמו ריבונו של עולם, הוא הכרחי מציאות. הוא מציאות אמיתית. וכל זה הבל. יכול להיות פה, אדם, מחר הוא מת. כסף נעלם, נמחק, הכל. המציאות אפשרית. לא בטוחה, מוכפלת, חלקית. והקודש הוא אמיתי. זה הדבר אמיתי, הכי אמיתי שיש בעולם. זה דבר ראשון שצריך להסביר. ואנחנו נסביר, ודאי אנחנו נסביר. זה רק הכותרת. יותר אמיתי מהחול. אנחנו לא נגד החול. אדרבה, החול יונק את אמיתיותו
מן הקודש שזורח בתוך החול. כמו שראינו בפרק הקודם, זורח, זורח. תמיד יש חיבור בין הפרק האחרון של סדר בפרק החדש של סדר. דבר השני, הסעיף השני הוא מעניין הצורך של הקודש. שבלי הקודש הכל מתמוטט, עד כמה ההתוועדות אל אמיתתו של הקודש, שזה הסעיף הראשון, מייסד את כל מוסד טוב. כל דבר טוב שבעולם מיוסד על הקודש. ועד כמה כל עניין מוכרח הוא להיות נשפל ועומד להיות מתקעקע על ידי ההחשכה של אור הקודש. אם אור הקודש לא מאיר, הכל מתמוטט. קדוש לעולם קיים. הקודש הוא הקיימות של כל דבר. ודאי שהקודש הוא אמיתי, לא כל כך אמיתי. זה רואים בעמוד הבא. אתה, אנשים, זה לא... לא בטוחים כמה זה, ודאי לא צריך. לא צריך קודש, לא צריך מצוות. אתה רוצה תעשה, אבל זה לא... קריטי, כמו כלכלה וביטחון. זה לא נוגע לי. אני לא צריך את זה. זה לא ממלא תפקיד. זה לא, איך אומרים ימינו? רלוונטי. נכון, ככה אומרים? רלוונטי. איך אומרים בעברית רלוונטי? נצרח. או שיש מילה אחרת, אמר רלוונטי. או כמו שאומרים בישיבות, לא שייך. זה לא רלוונטי. זה לא נצרח. אז במקום הצורך, אפשר לומר, הרלוונטיות. הרבנים נחמדים מאוד, אז אני בעד רבנים. הם לא רלוונטיים. הישיבות לא רלוונטיים. גם המצוות זה לא רלוונטי. זה לוקסוס, זה תוספת, זה לא נצרך. צריך להסביר שזה לא נכון. החול הוא נשען על הקודש. ככל שהקודש חזק, החול חזק. ככל שהקודש מתפקיע, אז החול נופל. חול מלשון לחול. אומר רב שמשון רפאל הירש בפרשנותו על התורה, שנקראת אטימולוגיה ספקולטיבית. אטימולוגיה, ניתוח המילים, ספקולטיבית על ידי רעיונות. החול, שאלה מה יכול לחול על החול? כי החול, הוא אומר, הוא חלול. ואם לא חל קודש בחול, החול חולה. חול? חולה חלול. בפירושו על התורה רואים, יש באותיות גדולות הפירוש, ובאותיות קטנות האטימולוגיה הספקולטיבית. זה דרושים למעשה. אבל זה דרושים. יפה. הנה, אמרתי דרוש יפה. חול חולה חלול. מה יכול לחול? החול, לחול, חלול, חולה, דרוש יפה. ככה יש לו הרבה דרושים. בסדר, שיהיה. לא להתבקח עם הרב שמשון הפירש, כי אשתי היא צאצאית של הרב שמשון הפירש. לא כדאי לכם להסתכסך עם אשתי. מקווה שאתה לא רוצה להסתכסך. מה? למה זה אני יודע, כל דבר זה הוכיח.
אבל מותר לומר דרושים. חלל, כדי להוכיח צריך לקחת כל המילים, לא כמה, ולהוכיח שזה הולך. זה הרבה דברים, אומר שם, זה אפילו לא משכנע. זה אני נזכר. איש אישה, זה טוב. אותו שורש, זכר נקבה. איש אישה שווים. שפות אחרות לא. מן, וומן. פראו, בגרמנית מן. צרפתית אום, פאם. בלטינית ויר, מוליה. אז לפעמים יש דרושים יפים. זה דרושים. אבל חכמים עשו גמטריות וזה. א' גם יש גמטריות, זה דרושים. ב' זה תלוי מי אומר את הגמטריות. אז יש להם רוח הקודש, אז הם מודיעים לנו דברים. כל השפות באות מהלשון הקודש. הנה, איך אתה אומר אדמה באנגלית? Earth. ארץ, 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 כן, דרוש, דרוש. חכמים אמרו דרוש, הן, הן יראת השם מחוכמה, כי ביוונית אומרים אחד הן, גם באנגלית, וואן, צרפתית אין, בגרמנית אין, בסדר, זה דרוש של חז"ל, הן, הן. וממילא, תיוולד וקרבנו הידיעה החיה, איך שהאמת והצורך הם הם הבאמת מאוחדים בסודם. משהו אמיתי הוא נצרך, ואם דבר נצרך באמת נצרך, זה סימן שהוא אמיתי. בהתחלת מוסר הקודש, מוסר בלי אלוהים הוא נופל, הוא חלש, הוא שטחי. לא צריך אלוהים להיות מוסרי. קצת נכון, קצת לא נכון, אבל מוסר בלי אלוהים, אומר שם, הוא שטחי, הוא חלש, הוא נופל. אז הפילוסוף קאנט, כיוון שיש מלא אתאיסטים מופיעים בעולם, צריך לשכנע שצריך להיות מוסרי גם אם אין אלוהים. אז הוא מוכיח ומוכיח, לא הבנתי כלום, מוכיח. ורואים מיד איך זה הצליח בגרמניה. הוא אומר, המוסרי זה הכללי. כל דבר שאתה עושה, אתה צריך לשקול מה היה קורה אם כולם היו עושים אותו דבר. אתה כאילו אדמור כשכולם מחכים. כל מה שאתה עושה, תחשוב מחכים. אתה יכול לתת לי הלוואה? לא, תבקש ממישהו אחר. אבל כולם יבקשו ממישהו אחר. אבל... המוסרי זה הכלי. קוראים לזה הצו המוחלט. אימפרטיב קטגור. אבל הוא היה מאמין בשם. הפילוסוף כאן. אבל הוא כתב בשביל מי שלא מאמין. אמר הפילוסוף שופנהאואר. משל. שהמשל הוא גם יפה. משל באיש, באיש שהלך לנשף מסכות. פגש שם אישה מאוד מעניינת ושוחח איתה עד עומק הלילה, סוף סוף אחת שמבינה אותו. לא כמו זאת בבית, אשת מדנים קודרת. ביידיש קלפטה. אשת מדנים קודרת, זאת מבינה אותו. ובחצות, כשהורידו את המסכות, הוא ראה שזו אשתו. כלומר, להסתכנש עם אישה, זה לא בעיה. הבעיה זה לבנות חיי יום יום הקשים. זה המשל, שכשלעצמו הוא יפה מאוד. אז הוא אומר, אתה מבלף. אתה לוקח עם מסכה, ואתה אומר, אני הוכיח לך שצריך להיות מוסרי בלי אלוהים. תוריד את המסכה, אתה מאמין באלוהים.
אחרי זה אתה מבשל שזה יהיה כאילו אין. זה לא הולך, עליי אתה לא עובד. אמר אברהם אבינו, חשבתי אין יראת אלוהים במקום הזה. למה צריך יראת אלוהים? מספיק להיות ישר וטוב, מלבין. בלי יראת אלוהים הכל נופל. מי מסביר? אני כבר לא זוכר. משה רבינו הרג את המצרי. תמיד גלינו בארצות הכי מתורבתות בעולם. כי אחרת יכולנו לומר, התורה אמת, אבל אולי יש עוד דברים אמת, כמו שאומר הנוער. ולכן גלינו בארצות הכי מתורבתות. מצרים זה היה מרכז העולם התרבותי. אחר כך זה היה בבל. זה יוון, רומא, גרמניה, וזה אירופה, אמריקה. כדי שנראה שלא עשה אני גוי. לא שאומר רב ציודה שלא עשה אני גוי היטלר, שלא עשה אני גוי אפלטון. כי הגויים האלה מדברים יפה, יפה מאוד, אבל הם לא בני אדם. איש מצרי מכה איש עברי. אחר כך כתוב ויח את המצרי. איש מצרי מכה איש עברי, ויח את המצרי. איפה האיש? הוא לא בן אדם. ויר כי אין איש. הוא אולי פילוסוף, מדבר יפה, אבל הוא לא בן אדם. ויר כי אין איש. הורג את המצרי. מה אתה הורג? לא זוכר, ראיתי את הדרוש הזה. זה לא, לא יודע אם זה דרוש, זה אמיתי. ויר כי אין איש. הורים, אין איש עתיד לצאת ממנו. נראה אין איש. אליפז. יש אומרים שאליפז יוב זה אליפז בנו של עשיו. ויוב, איזה פילוסוף עמוק עמוק. אבל אליפז רצה להרוג את יעקב. בסוף נתן לו כל כספו. זה אותו אליפז? אצל הגויים יכול להיות. הוא פילוסוף גדול והוא רוצח. מה זה סותר? לא קשיה. אבל אצלנו אין דבר כזה. פילוסוף גדול, הוא צדיק גדול, הוא קדוש גדול. אז זה קורה מדי פעם שיש אחד שלו, זורקים אותו מכל המדרגות. כמו שאלישע הנביא זרק את גחזי, דחה אותו בשתי ידיים וכולו. יכול להיות. אז זה נדיר, ולא לא רוצים אותו. אותו רב שגר במועד קטן ט"ז, שהייתה שמועה רעה, החכמים זרקו אותו, אבל מישהו היה ראש ישיבה של כל הרבנים. זרקו אותו, כי הוא התעסק עם נשים. גמרנו איתך, החרימו אותו. זה נדיר, ואי אפשר. אז הוא לא איש. אז המוסר, בלי שורש של אמונה בשם, אומר שם הרב, הוא חלש, הוא נופל. ויהיה כי אין איש. אולי רשום לי בבית מי אמר הדרוש היפה הזה, כי זה דרוש יפה, אז חבל. ויהיה כי אין איש. אז יכול להיות מושא. זה קוראים לזה אגב ההוכחה המוסרית של מציאות השם. אתה מאמין שיש מוסר? כן. מוסר מוחלט? כן. טוב ורע מוחלט? כן. האם יכול להיות טוב ורע מוחלט בלי אלוהים? לא. יש אלוהים. קוראים לזה הוכחה מוסרית.
אחר כל המוסר מתמוטט. הוא נצרח. ריבונו של נצרח, הקודש נצרח. בלי זה החברה נופלת. וממילא תיוולד בקרבנו הידיעה החיה, איך שהאמת והצורך הם מהמם בדמוחדים מסודם. אם זה אמיתי זה נצרח, אם זה נצרח זה אמיתי. והתענוג האלוקי של התגלות אור האמת בביקותו, בביקותו, עם עוצמת האמת ויסוד ביטחון עוז, הוא באמת עניין אחד. כלומר, האמת היא אור והאמת היא עוצמה. והאור מענג, אבל הוא גם נותן כוח, עוצמה, צורך, המצטייר לערכים רבים ושונים, רק על פי ההרצאה הדיבורית. כשאתה רוצה להרצות, אתה מסביר, פרט זה, פרט זה, עם אלוהים, בלי אלוהים, בלי קודש, עם קודש, אבל צריך להבין את היסוד. זה סעיף ראשי. הסעיף הראשי מתפצל על פי ההרצאה הדיבורית להמון המון דוגמאות. הודעות, הגוונים העצורים ביסוד האמת, שממלאים את כל העולמים, לא רק העולם שלנו, כל העולמים, חוסן ותפארת נצחים. חוסן ותפארת נצחים זה הצורך, זה העוז, זה הגבורה. עד כאן היום בחסדי השם עלינו. זהו. ברוכים תהיו. וזה הקודש. לא יאמן איך אפשר לומר דברים כאלה. לא יאמן איך הרב קוק אומר דברים כאלה. לא יאמן איך הנזיר יודע לערוך דברים כאלה. לא יאמן איך כולם לא לומדים אורות הקודש. או אורות או ספרים. אבל זה יסתדר עם הזמן. מה? הסברה. איך מסבירים לאנשים מה זה ישות הקודש? אתה מסביר לו מה זה עם ישראל, למה עם ישראל? כי אנשים אוהבים את עם ישראל, מאוד אוהבים את עם ישראל ואת ארץ ישראל ואת צה"ל. אתה אוהב את עם ישראל, כן, נכון? עם ישראל נפלא, נפלא. אז מה המיוחד בעם ישראל? בוא נדבר. כסף? לא. כוח צבאי? כן, תראה את צה"ל, זה המיוחד, נכון? המיוחד זה הקודש, נכון? המיוחד זה אמונה בשם. זה המאמר התחייה, דרך התחייה, לא, לא, מנתיבות ישראל. מה? החיות, החיות הישראלית מתוך עם ישראל. עיין בספר על האמונה, שיחות הרב ציוד האמונה, שיחה עם חיילים, חיילים חילוניים. איך הוא מסביר להם? חיילים חילונים? לא, דברים מסובכים. הוא מתחיל מעם ישראל. אמונה. לא יודע איפה זה. לא נראה שזה הראשון.
אולי זה בספר אחר. טוב, אי אין שיחה עם החיילים. זה צריך להיות חוברת שלוש או משהו כזה. אולי זה הוכנס בקרח אחר. אולי אני שיחה עם חיילים, אמיס. באנו לקבל הדרכה מהרב, אני אינני דתי, לא מפני שאני מתנגד לכך, אלא מפני שאינני יודע מה זה להיות דתי. מה נקרא אצלך לא דתי? התנהגות שאינה מתבטא בכמצוות? כן, אבל אני מכיר בכך שמקורות אשר החזיקו. וכולו, אז הוא מסביר כל החיילים. והחיילים אומרים, נו מצוות, כי זה לפני פסח, כן, חוזר כל פעם לעם ישראל וכל מיני, הנה, עיין. מצאנו בנס. $55 בשבילך, $56 בגימטריה, נו.